תבקש ממני, לא תצא מזה כי אין לי כל מה שאתה. בוקר היום העשירי בווילה. המתמודדים מתחילים להתכונן. בעוד כשעה יגיע לכאן צוות מעצבי שיער. בינתיים יש זמן להתאמן לסדנת פיתוח קול. הבזים שלי עזבו את הקט, פרסו כנפיים והייתי פה, כן אני שרתי בווילה. אז מה הפלא? שלי משעמם. זהו? עשיתי שועפיים? אז זהו? כן, ממש. מאכל רומני, זה כמו דייסת. אני לא יודעת מה זה. זה קמח תירס? קמח תירס. אין סולת תירס, יש סולת. כן. טוני, יש לנו רטבי שמנת לפסטה לא שמנת, לא תכרית את זה. שמנת לבישול. שמנת ו... לא יכולה לכתוב שום. יש שום קטוש למטה. יש שום קטוש למטה. יש? קטוש? אבקת שום יש. לא, לא אבקת שום. שום קטוש, אתה יודע, יש תבנית כזאת קטנה, רק תבנית, כמילה של הקוביות קטנות כאלה של שום. אז תקטשי שום. שום בקטע שלשים אותו במאכלים את מתכוונת, ככה. את יודעת אבל איזה, ננה לתה, ננה ולואיזה. כיסמים? כיסמים. כיסמים רגילים? הכלבים שלי עזבו... גרסיוס. כך. עשו כנפיים באב. אתם יודעים אבל באמת כמה שיער ימי זה חשוב? כמה זה חשוב שיש לכם שיער יפה. כמה זה נהדר זה שיש לכם שיער יפה. לכל אחד יש לוק כאילו משלו, וחוכמה להוציא את זה בכל מיני צורות. שתבחרו לראות גם סקסיות, גם מתי שירצו אתכם תוכלו להיות סולידיות, מתי הכל. ושיער עושה הרבה מהעבודה. לא יודע, אתם מבסוטים איך שאתם נראים? אחד, קבוצות ידיים נשיקה. בינתיים לא משנה כבר, אתם יושבים ככה. לכו קצת אחורה פה, שנעשה עוד מקום פה לטוני ולדניאל. היא תביא אליי טובה וחכמה, היא תביא אליי טובה וחכמה. דניאל תשאיר לבד. דניאל, איפה דניאל? אני. הנה דניאל. תשאיר. היא תביא אליי טובה וחכמה, ברור. אמא
כן. תחבק אותי אליה בנשימה חמה. היי מפליח, את חייבת לעבוד. ולפעם הבאה את חייבת לעבוד. היא תביט אליי טוב. יופי. עוד פעם? היא תביט אליי טובה. לא, אל תמשיך הלאה. היא תביט אליי טוב. עוד פעם? היא תביט אליי טוב. יופי, עוד אחד? היא תביט אליי טוב. שים לב, רק על מה שאני אומרת לך. היא תביט אליי טובה. היא תביט אליי טובה. כמו בבן השב הביתה מן הדרך. כמו בבן השב הביתה מן הדרך. כמו בבן השב הביתה מן לא, הדרך. כמו בבן השב הביתה. כמו בבן השב הביתה. כמו בבן השב הביתה מן הדרך. נכון. תצעק עליי, צ'ינו. תחבק אותי. יפה, בדיוק. תחבק אותי אליה, תצעק. תחבק אותי אליה בנשימה חמה. בנשי. תחבק בנשי. בנשי, gib mir das Ticket, ich bin jemand da. תחבק. תחבק אותי אליה בנשי. לא, השי עולה. בנשי. שקט, רגע. דניאל, תשאיר לי טוב ביחד להקלטת הזאתי. היא תביט 5, 6, 7, 8. היא תביט אליי טובה וחכמה. טוב, רגע, צ'ינו, אל תשאיר שנייה, אוקיי? רק דניאל ישאיר לקלטת שלך. היא תביט אליי טובה וחכמה. לא לצחוק, דניאל, לא לצחוק. קדימה, לחשוב הלאה. כמו בבן השב הביתה מן הדרך. תחבק אותי אליה בנשימה חמה. עם האדמה. אתה מקשיב לזה יום. יש מבין? פעם הבאה אתה על המוקד פה, במרכז החדר. אתה תלמד את המנגינה ממנו. נכון, די? כן. הלאה, נקסט. תחבק אותי אליה בנשימה חמה. עם האדמה. ושוב, אני צריכה ללמוד כמה זה אבל זה הרבה יותר קל דרך אגב לעשות ככה. או כאלה. ואז אפשר לדעת את הקצב כל הזמן. והיא לא יהיה לה בעיה. בואי נעשה את כל השיר. יאללה בואי. יאללה, מצטרפת קמילה. היא תביט אליי טובה וחכמה. כמו בבן השב הביתה מן הדרך. תחבק אותי אליה בנשימה חמה. עם האדמה. עם האדמה. בירו! למה אני ודקלה תמיד קמות הכי מוקדם בבוקר ומנקות את המטבח 4 ימים רצוף? זאת בעיה. ניקינו בבוקר את המטבח. אליאנה, זאת בעיה. אני אומר שזה לא ייראה כאילו שזאת הטפת מוסר מצד אחד. זה לא הטפת מוסר. תקשיבו אבל. תנו לדבר קצת. כן, וזה לא ככה. למה אתם קמים בבוקר? שבאת ביציאה, ב3 בבוקר מתלוננים לנו, קודם כל זה היה 11:30. זה היה 12 בלילה. ארוחת ערב כמו גדול, אבל באת ב2 ואמרת למה... לא, זה היה 12, זה היה... לא היה 12, זה היה שיחקתי עם אורן קלפים. זה היה 12 בול, נשטוף את הכלים של הלילה, נשים את הפחיות, נוריד את הזבל. בדיוק מי שיוצא החוצה בשביל לברוח מהשיחה הזאת, שני, בוא לפה כבר, מדברים כולם, סירת, בוא לבפנים. גם ככה נסתכל עם בבוקר, לא? אני מקשיב לידיה ויצאתי עם תוכנת ודקלה מקשיב עכשיו ודניאל מקשיב. זה לא נתן שום ללכת, פירט, בוא אחי, בוא. או שאוכל אחרי שעה מסוימת בלילה, ידאג לשטוף את הצלחת שלו. אבל זה לא קורה לי. אני אומר לה שזה לא קורה. זה לא קורה. זה לא קורה. כי הבן אדם הזה שאוכל בדרך כלל בלילה,
הוא אומר, יש את האחראית מטבח ואלה ששוטפים כלים, תורם לשטוף כלים. הוא לא מבין שב-12 בלילה נגמר האחריות של זה ששוטף כלים. קחו אחריות כאילו כל אחד על עצמו. כמו שאתם דואגים שהמיטה שלכם תהיה נקייה כי אתם ישנים בה, אז אתם תדאגו שהכיור יהיה נקי, כי אחרי זה אתם גם כן משתמשים בכיור הזה. זה לא לעניין שכל בוקר אנחנו, כאילו, זה וואו, זה כמעט שבוע שלם שאני ודקלה קמנו בבוקר וראינו את המטבח ולפני, באנו בסך הכל להכין קפה, ובגלל שהוא היה כזה מזוהם ומגעיל, קודם ניקינו, קרצפנו, ניקינו כלים, ניקינו את כל המטבח, ורק אחרי זה שתינו קפה. חבר'ה, בוא נגיד את זה. מה? הייתי בצהריים. שאני אתמול עשה בלילה. דניאל, זה מאוד חכם ומאוד יפה. בואו ננסה את זה. זה לא קטע של לנסות את זה, זה קטע שכל אחד ינקה אחריו. היה מצחיק שדווקא הרבה אנשים אלה שלא מנקים ולא לוקחים יוזמה, הם אלה שאמרו, כן, נכון, צריך. כמו בפעם הראשונה. אבל זה יפה מאוד שאתה אומר, וזה יפה מאוד שאנחנו אומרים, ווואלה, בתכלס, אני ויוגב היחידים שדי כאילו צועקים על זה, או די כאילו יוצאים המגעילים בזה, אבל בתכלס זה לא קורה. אז שכל אחד פאקינג כאילו ייקח את עצמו בידיים וינקה אחריו. אין מצב שיהיה בכיור כלים, טוב? מעכשיו, אין מצב שבכיור יהיה כלים. רק אחרי ארוחת ערב. הבעיה אצל כולנו שאנחנו מקטינים את הראש. אנחנו עוברים ליד לכלוך, בגלל שהוא לא שלנו אנחנו לא מרימים אותו. אנחנו עוברים ליד כוס בחוץ. ראיתי אתמול 15, לא 15, אנחנו סך הכל 14. המון אנשים עוברים ליד כוס מלאת סיגריות אתמול, שלא משנה מי יפר בה, מי ישן בה, מסריחה כולה ליד הבריכה, אף אחד לא הרים אותה, כי כנראה אף אחד לא מעשן או לא החליט שהוא לא עשה את זה. זה תורנות שלי, אבל הוא שכח. כולנו נפגשים פה ומסדרים קצת הבית. נכון, זהו. קצת היגיון ודברים. בואו. 5 בקרים רצופים באים. לא שמעתי שהיא אמרה 5 בקרים. זה מה שהיא אמרה. היא אמרה בוקר אחד שקמנו, היא סיפרה על מקרה ספציפי. לא, מקרה ספציפי, אנחנו קמנו ב7 בבוקר, אז אני לא הקשבתי כמו שצריך. זה עצמן כאילו. אבל אני מדברת, ואתה קם באמצע שאני מדברת. לא, אני רוצה לתת את זה. לא, אני... תשמע, אני מדברת על דברים שאני יודעת. אם אני לא יודעת, אני מעדיפה לשתוק. בכל אופן, הבית באמת נראה זמן. הבית נראה זמן, אבל יש פה... כן, אבל לא צריכים להגיד כל הזמן, אני ניקיתי, אני זה. מסתכלים את הפה בשיחות האלה, אתם יודעים שמה שכן משנה זה בשקט לעשות את הדברים האלה, ולא בשיחות האלה לדבר. בקיצור, שאנשים יפסיקו לזיין את השכל. זה הבעיה, שאנשים פה אוהבים לזיין את השכל, לא רוצים. וסליחים מישהו כמו... אדון. מעיז בכלל לפתוח את הפה לו בשיחות האלה, זה אני מתכוון. מסכימה איתי? כן, אבל אני גם מעדיפה לפעמים שמי שלא יודע לנקות שגם לא ינקה, אתה מבין? כי אז בלי לחכות. אפשר שנייה? יש פה תחתונים וזופיות, אנשים. אחרי זה אתם מתכוונים שאין לכם תחתונים, אבל פה כבר. אלי, מה זה? אני, אחד מהם זה... תזמין אותי לסיגן. מה? הספרי, אני לא טועה את זה, תראי לי? זה לא ספרי לנפח. זה מוס, לא? כן. נעלמו לי כל התחתונים. והשני, מה זה? די, לא נעלמו, זה הכל בחלק כניסה, נקי, מקופל, חלק כניסה. המדיח מלוכלך או נקי? מלוכלך. זה נכון, זה נראה יותר מעניין. מה, מאמי? זה שורף לך בגלל שחמצנו לך עכשיו את הראש שעתיים. איפה אתה? אני לא אמרת כלום. אם אתה חכם, אם אתה מבריק, אם אתה תקווה גדולה.
חושבים. אם אתה חכם, אם אתה מבריק, אם אתה תקווה גדולה, אם חושבים שיצא לך משהו. איך אתה מסיים את המונולוג? ואיך, מה, אתה עומד על הבמה? מחכה? לא יודע, לא חשבתי. ובחלום אתם חולמים שאתם אפרוחים בתוך ביצים. אתם מותח קטן של אפרוח בתוך ביצה, שיש בו רק עוד חיים של איזה זיק בגוף כזה, של איזו תנועה לא רצונית בגוף, של איזה שהם התחלת חיים לגמרי. אתם מיטה של גוזל בתוך החלמון, שמתחיל לעשות את אותות החיים הראשונים, של פתאום איזה קפיצה, איזה שריר בגוף זז. תפתיעו את עצמכם. כן. אפרוחים קטנים, קטנים, קטנים. הכל בתוך ביצים. זה רעידות בגוף, רעידות, פתאום רעד בגוף. התחלת חיים. ואתם לאט לאט גדלים ומתחילים לנקוש על קליפת הביצה. קולות, קולות. הגוף שלכם זה גוף של גוזל, לא של בן אדם. אתם נעזרים בדברים של גוזל, לא של בן אדם. מתחילים להגיב אחד לשני מתוך עולם האפרוחים. לאט לאט אתם גדלים והופכים להיות תרנגולות, והתרנגולות מרחלות אחת עם השנייה. דקלה, איפה? בבקשה, קחי כיסא ו... כן. את עובדת? כן. בבקשה. תודה. אוקיי. התגנבתי לתוך חצרות אפלים בגטו. את דירתה של מרת מירצקה, אמו של סטשק, אצלה הייתי צריכה ללון הלילה. פתאום, המדרכה, גבייה של אישה מכוסה עיתון. בגטו שורר רעב כבד עכשיו, אנשים רבים מתים ברעב. אני בפעם הראשונה בגטו של ורשה, ועדיין לא הייתי רגילה במחזה הזה. אני נעצרת על יד גווייתה של האישה, ולא יכולה להמשיך בדרכי. אני כמאובנת למקום. הכיצד זה מתה האישה היהודייה? לפנים אישה ואין של מישהו, ואין בוכה עליה, ואין מכיר אותה, ואין מדליק נר זכרה, ואין אומר קדיש. אוקיי, תודה דקלה. שנייה. אני חשבתי שאת עושה מונולוג של פרטנר מהכיתה שלך, כשלמה לשיעור הקודם. כן, זה דרמה ש... אז זה מישהו מהכיתה סיפר? מתחברת למוות. מישהו מהכיתה סיפר לך את זה? הוא סיפר לי על מוות של אמא שלו ואת לקחת את זה למקום הזה? כן, כי אני מתחברת לשם.
הבנתי, אז זה כבר ממש מונולוג. מאיפה המונולוג? זה לא מונולוג. זה מאיפה זה? את כתבת את זה? זה ספר שקראתי. זה ספר שאת קראת. טוב, אני יכול, טוב, אני אעבוד איתך 2 דקות, בסדר? כי אנחנו כבר, זה מונולוג חדש, זה אחר מתוך הזה. לעצור? אז בואי תורידי את כל הבגדים. תורידי את זה. מה, את משחקת ילד, בן? לא, אני. אז תורידי. כי אני לא כל כך מבין את הבחירות של המעיל, וזה, למה זה קר. זה קר? כן. אוקיי, הבנתי. אפשר להשאיר? לא. אוקיי. זה לא כל כך קר פה. הקור הוא צריך להיות בפנים, בלב. לא במעיל. הוא לא אהב... מה שהוא לא הבין. והאמת שזה הפריע לי. מאוד. שהוא עצר אותי בחדות כזאת, מה את עושה? ציפיתי שהוא יבין בלי שאני אסביר בכלל, אבל הוא לא הבין. תתרחקי טיפה. קשה, יהיה לך עוד הרבה קשיים אצלי. בסדר? אוקיי. תראי, זה טעון, ואני רואה את האנרגיה שלך, אבל את משחקת נורא את המצב, את הדרמה, את הטרגדיה, את הגטו, ואת כל מלחמת העולם השנייה, ואת הנאצים והשואה נכנסים לתוך 2 דקות מונולוג, ואת משחקת את התוצאה של הרגשות שלך מול הנושא הנורא הזה. ואני דווקא הייתי רוצה לנקות את זה. ותספרי לנו את זה פשוט, כדקלה. הכי פשוט, אל תכניסי רגש. כן. התגנבתי לתוך חצרות אפלים בגטו, לדירתה של מרת מירסקה, אמו של סטאשי. יותר פשוט, אבל תראי את האישה. את לא רואה. קודם לא ראית אותה והכנסת רגש על חשבון לראות אותה. עכשיו את לא רואה אותה ואת מורידה אנרגיה. התגנבתי לתוך חצרות אפלים בגטו, לדירתה של מרת מירסקה, אמו של סטאשי. כן. אצלה הייתי צריכה ללון עליי. פתאום, על המדרכה, גופה של אישה מחוצה איתו. בגטו שורר רעב כבד עכשיו, אנשים רבים מתים ברעב. אבל אני בפעם הראשונה בגטו של ורשה, ועדיין לא הייתי רגילה במחזה הזה. בצד זה מתה אישה יהודייה. לפעמים אישה ואין של מישהו. רק שנייה, לא לרחם על עצמך. פחות תחנקי את הכל. תשאלי אותנו ממקום יותר תמים. מקום יותר תמים. איך זה יכול להיות? תשאלי שאלה אמיתית. ממקום תמים. לא ממקום מריר שמרחם על עצמו. לא, את סוגרת את העניין. מצד זה מתה? לא. זה מישהו מהצד מאשימה. לא. ממקום של ילד. איך זה יכול לקרות בעולם שלנו? איך? אבל תהי יותר תמימה. תמימות. היא מוטלת כאן כמו כלב חוצות, זוללת... לא, אל תצעקי. תקלטי. איך זה יכול להיות? תקלטי את זה. היא מוטלת פה. אל תצעקי. לא, אל תצעקי. זה מקטין אותך. דקלה מסתתרת. היא זהירה, היא שמורה, היא שומרת על עצמה, היא נורא יפה. אני חושב שיש לה פוטנציאל מצוין, אבל אם היא תעיז יותר, אני מחכה גם ממנה להפתעות שיבואו. זה לא רק יורם לוינשטיין אמר לי את זה, גם בווילה עצמה עשו לי שיחת שטיפה, שני ואורן, והם אמרו לי בדיוק את אותם מילים, רק לא באותו אופן. הם אמרו שהרבה אנשים בווילה היו רוצים להכיר אותי, ואני פשוט לא נותנת הזדמנות. וזה לא נכון, זה מבחינתי בכל אופן, לא איך שאני רואה את הדברים. זה תהליך, לי זה לא בא במכה אחת.
מה עשית בצבא? אמרת לי כבר. לחשום? מה? 69. אמרת. מה היית שם? עשיתי מסלול, ואז... נפצעת. כן, והייתי גם חייל חצוף קצת. מה היית? חייל חצוף. אז העיפו אותי, עשיתי קורס מדריכי רפואה, והדרכתי רופאים של הבית ספר לחילוץ, רפואת חילוץ צבאית וכל מיני כאלה. אז לא היית קצין. סתם שאלתי. סתם עניין אותי. יוגב? יוגב? יש לך עט? עט? רוצה עט? כן. סיגריות? כן. אתה מעט לא. אתה קפה? כן. אחד. תודה. הנה עט. לא מאמין. בסדר, לא נורא. אני עדיין לך לי סיגריות קפה. שמותי על קטן, רוצה קפה אחי? איזה תחקיר? ביצוע. ביצוע של מה? ביצוע של המונולוג. כן? כן. אתה תהיה מוכן להקשיב? זה כיף. או שעוד פעם תביא לי מסטיק עם ג'וק? לא, חס וחלילה, אני לא... ואני לא הבנתי איך אתה כזה נחמד אליי. הייתי בשוק שהבאת את המסטיק. ועוד אמרתי, וואלה, האחרון הוא הביא לי. את המסטיק האחרון. א', תדעי שאני נחמד, את לא תראי הרבה מצבים כאלה. אז בגלל זה הייתי בשוק. לא, סתם. לא תראי בכלל. כן, שמתי לב. תקשיב, התחלתי לסמפת אותך, אל תעצבן. מה התחלת? לסמפת אותך, לא, אני לא אישרתי לך להתחיל לסמפת אותי. אני אישרתי, אתה נראית לי מתחיל להבין עניין, ועכשיו אתה מתחיל ללכת. מתחיל להבין עניין, ומתחיל לסגת, הבנתי אותך. באה עליי פסיכולוגיה הפוכה, אתה חושבת אני אחד הילדים פה. מה, אתה בשיא הרצינות מדבר עכשיו? מה? אתה מדבר בשיא הרצינות? בשיא מה? בשיא הרצינות? לא, אני מספק. הדבר הכי חשוב זה להבין מתי אני צוחק ומתי אני רציני. וממך אני מצפה להבין מתי אני צוחק ומתי אני רציני. בסדר? חייבת להחליף בושם אבל. אתה יודע באיזה אני משתמשת? אני יודע, וזה של סקנות. איזה? באמת רוצה שאני אגיד לך? כן. באמת? כן. זה עם הפרח. לא. ארוך וצר כזה. מה? ארוך וצר. לא. מה לא? לא, פויזן היפנוטיק. איזה? פויזן היפנוטיק. פויזן? פויזן היפנוטיק. אז טעיתי. והשני זה עוד אחד. והם לא של סקנות, תאמין לי. לא יודע, ערכתי ממכרע של סקנה כזה. מה? אני חושבת שהכי זקן פה בינתיים זה אתה. א', יש יותר גדולים ממני פה. אז מה? אתה מתנהג הכי זקן. וואי, זה הפקעה. אני פשוט לא רואה את עצמי מתחרה פה עם אנשים ודוחפת אנשים. אבל עצם העובדה שאת אני לא בן אדם שאדרוך על מישהו פה. זה את באופן אינדיבידואלי, תביני. את הגדרת את זה לפני כן, שיש פה 14 אנשים שהם שונים אחד מהשני לחלוטין. נכון. ואני לא רואה מישהו מצליח לדרוך עליי. ואת עדיין לא הגעת. כשמישהו יתקוף אני אתקוף חזרה, אבל אני אף פעם לא אתחיל לתקוף. זה ההבדל. אליאנה, תראי, מה שאני אומר זה, התחרות יכולה להיווצר בזה שיש פה נגיד כמה אנשים שלא אוהבים את אליאנה. יש פה כמה אנשים שלא אוהבים את אליאנה, הם מנהלים שיחות כאלה שאנחנו מנהלים כרגע במקום אחר. עכשיו, אותם אנשים שמנהלים את השיחה יחברו ביחד ויגידו עד כמה שאת לא זה ועד כמה שאת לא ככה ועד כמה שאת לא ככה, ויחליטו לשדר את אותה סיטואציה בטלוויזיה, אוקיי?
עכשיו, התחרות עצם העובדה מתחילה מהמקום הזה, בגלל זה קוראים לזה ריאליטי טבעי, לא סתם. אבל התחרות... את מבינה על מה אני מדבר? כן. תודה. אבל זה לא יקרה. זה לא יקרה לי. אבל את עדיין לא מתעלמת מזה, שזה מה שחשוב. אז את אומרת שזה לא יקרה... זה לא יקרה לי, כי אני התחברתי פה עם רוב האנשים, חוץ מאולי לאה, אז אני מסתדרת עם כל האנשים פה בן זונה. יותר רצינות. אני לא חברה הכי טובה של... לא, אבל אני לא חברה גם הכי טובה של כולם, אבל אני מסתדרת איתך, אני מסתדרת סוף הדרך, נכון או לא? אז בסדר, אז אתה עצבני היית ואני עצבני ורבנו. פעם אחת, וואו. אנחנו ממש לא דוגמה, כי אנחנו מכירים ממש טוב. ואני ואתה לא מסתדרים? אנחנו מסתדרים מצוין. מסתדרת עם צוף מצוין, עם דקלה, עם טוני, עם קמילה. כאילו, עם שני. אני לא רואה את עצמי... אני יודעת על מי ידברו ככה. אז אותו דבר לפי דעתי תהיה שיחה על איקס, כי הוא יצבן כמה אנשים וידברו על זה. כמו שלאה אתמול הצבנה עם הקטע של הארוחת ערב שלה, אותי, את צופנת, את יוגב, את אורן, את כולם, ואז כאילו היום יוגב צרח את זה. כי זה כאילו ממש הצבן את כולנו שהיא באה וצורחת על כולם, מה זה, אין ארוחת ערב שאף אחד לא אמר, שלאף אחד זה לא הפריע, אף אחד לא צימי לב, ישר באה ותקפה כמו משוגעת. גם היום יצאת, כאילו, כמעט, פשוט יצאתי עליה כמעט. זה לא קשור, זה קשור לזה שגם אני בבית ואני חיה בו, ווואלה, קורה, דברים קורים. זה לא קשור לתחרותיות אצלי לפחות, אני לא יכולה לדבר בשם אנשים אחרים. הקהל צריך לאהוב אותנו. בוא נעשה מחר מזה. פעילות מגניבה, משהו שנכיר אחד את השני. קצת יותר. אני רוצה היום, אתה רוצה אתמול, אני רוצה ירוק, אתה רוצה כחול, אני רוצה לצחוק, אתה רוצה לבכות, אני רוצה להיות, אתה הולך מכות, אני רוצה קרוב, אתה רוצה רחוק, אני רוצה לכתוב, אתה רוצה למחוק, אני רוצה כמות, אתה דורש איכות, אני רוצה לשיר, אתה רוצה למות. אני רוצה בפנים, אתה אוהב בחוץ, אני רוצה יותר, לך זה לא נחוץ, אני רוצה ללכת, אתה להישאר, אני שומרת על פסון, ואת מדרדר, אני רוצה בשמש, אתה רוצה בצל, אני רוצה קצת אקשן, אתה עוד מתעצל, אני רוצה בלונדינית, אתה רוצה שחורה, אני רוצה גדולים, אתה רוצה שטוחה. מה שתבקש ממני, לא תצא מזה כי אין לי, כל מה שארצה תיתן לי, ככה זה יוצא. מה שתנע